פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת ויקהל. ויקהל משה את כל הדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי יהיה לכם קודש. שבת, שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל בושבותיכם ביום שבת. כן, רש"י אומר על המקום, ויקהל משה למחרת יום הכיפורים כשירד מן ההר. והוא לשון, אוקיי, ככה רש"י אומר. זה היה העניין הראשון שמשה רבנו מדבר איתם בריתו מן ההר. מה זה? שבת קודש. יום כיפור. יום גדול כזה של כפרת עוונות, שכל היהודים, כל אחד אפילו הרחוקים, מתקרבים ובאים לסליחות ומנסים להתקדם ומנסים לעשות כל מיני פעולות של כפרות ומלכות ובאים להתפלל יותר ועושים פעולות של קרבה. על מה הקדוש ברוך הוא מדבר? אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה. ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת, שבתון לאדוני, כל העושה במלאכה יומת. ותבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. שבת היא מעל הכל. משנה, מסכת, מגילה. אומרת, ידע לך שהימים מתחלקים לפי הגודל שלהם. יום, חול ושבת במנחה. קוראים שלושה עולים. ראש חודש, שנוסף בו קורבן מוסף, ארבעה עולים. יום טוב, שנוסף פה גם איסור מלאכה, חמישה עולים. יום כיפור, שנוסף פה איסור קראת במלאכה, שישה עולים. יום שבת, למעלה מכולם שבעה עולים. אין יותר גדול מיום שבת. יותר גבוה מכיפור, יותר גבוה משבועות, יותר גבוה מפסח, מי שאתה רוצה. אין בעולם יום יותר גדול מיום שבת. פרשה קודמת, בפרשת כי תשא, מדברים פה כל הפרשיות על המשכן. עשה המשכן, השראת שכינה, וואו, זה, אין יותר מזה לכאורה. מה, מביאים את השכינה כאן אלינו? מה יותר גדול מזה? אדם הולך לכותל המערבי, זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. אני לא יודע אם, לא, אם האיש הזה לא תימה את הנשמה שלו עד הסוף, ולא חסם לגמרי את האור הרוחני, אין סיכוי שהוא לא עומד שם ומתרגש. אין דבר כזה. אין דבר כזה. תארו לעצמכם, רבותיי, זה הכותל, זה מה שנשאר. תארו לעצמכם מה זה השראת שכינה בישראל, כשהיה בית מקדש קיים, כשהיה משכן עובד עם משה רבנו. זה אפשר לתאר ולשאר בכלל. ועם כל הגודל של המשכן, בניית המשכן, בניית המקדש, לא דוחה שבת. אך את שבת אותי תשמעו. תראו פרשה קודמת. ויאמר אדוני אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבת אותי תשמור, כי אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת כי אני אדוני מקדישכם. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת, כי כל העושה בה מלאכה, ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמיה. ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון קודש לאדוני, כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורתם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ביום השביעי שבת ויהי נפש. מה זה אך את שבת אותי תשמור? אומר רש"י, אף על פי שתהיו רדופים וזריזים בזריזות המלאכה, זריזים, לעשות מלאכת המשכן, חבר'ה, להירגע. שבת? אין משכן, אין כלום, אסור לעבוד. שבת לא תידחה מפניה. שבת לא נדחית מפני מלאכת המשכן. אין דבר כזה, רבותיי. אין דבר שהוא למעלה משבת. ויקהל משה את כל הדת בני ישראל, ויאמר עליהם אל הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששתם תעשה מלאכה, אומר המדרש. מה זה ויקהל משה? פרשה זו נאמרה בהקהל. כפי שצריך את כל ישראל להקהיל ולספר להם ולהסביר להם מהי מעלת השבת. מה גדולתה של השבת. המדרש אומר,
שבשעה שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, כל יום יש לו בן זוג. יום ראשון הבן זוג שלו זה יום שני, שלישי הבן זוג שלו רביעי, חמישי הבן זוג שלו שישי, שבת נשארה בו, דבר רבו לא שם, מי הבן זוג שלי? אמר לה, הבן זוג שלך זה עם ישראל, שזה אנחנו אומרים לשבת לקראת קלה, לחד עודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, זה הקלה, ואתה החתן, לקבל את השבת. פרשה זו נאמרה בהקהל, אמרת הגמרא במסכת ביצה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, לך והודע עליהם לישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת מתנה מבית גנזי. תאר לעצמך, אומרים שהאיש עשיר הכי עשיר בעולם היום זה פודינג. פודינג וניל, פודינג בננה, פודינג. כמה שאומרים פזוס, מזוס, אלה רבותיי, כל אלה קליפת השום לידו. הוא מיליארדר ברמות שאף אחד לא מבין, זה מטורף. תאר לך שפודינג אומר לך, אתה יודע מה? תבוא, אני אתן לך משהו מהכספות הפנימיות שלי ביותר. אתה יודע מה אתה עושה? אתה צריך ללכת לרקוד דעסה כל הדרך. אתה יודע מה הוא מביא לך? לא פודינג. לא פוטין, הבורא יתברך מחלו, בבית גנזים שלי, אני בראתי את כל הגלובוס, כל מה שאתה רואה, כל הגלקסיות, ואני נותן לך מתנה. אתה יודע איך קוראים למתנה הזאת? שבת שלו. איך תודיע לעם ישראל? תסביר להם מה הם הולכים לקבל. יש אנשים שלוקחים את השבת בתור איזה יום מנוחה. יום מנוחה. מה זה היום מנוחה? לטייל. נוסעים לראות דרום אדום, נוסעים לראות בפריחת האירוסים והקלניות, נוסעים להרי הגלבוע, נוסעים לאילת לעשות על האש. מה, וקראת על השבת עונג, אז להתענג. ומה עם מה שכתוב בפסוק מחללי עמות יומת? מה עם כל ההזהרות של שמירת שבת, שכל מלאכה שנעשתה במשכן אסורה 39 מלאכות בשבת, הם בתולדותיהם, מי שעובר עליהם חייב מיטה, סקילה בבית דין. 4 מיטות יש בבית דין, סקילה, שרפה, הרג וחנק, סקילה חמורה מכולם. מוות של שבת זה סקילה חמורה מכולם. ומה תגיד לי? טוב, היום אין בית דין. בגמרא מסכת סנהדרין, אומרת הגמרא אף על פי שסנהדרין בטלה, דין ד' מיטות לא בטלו. זאת אומרת, אין סנהדרין, אני חושב, טוב, אני מטפל. אני מטפל. אומרת הגמרא, הרי שהתחייב שרפה, אבל אין בדין. או שנופל בדלקה, הוא נשרף, או שבא נחש ומקישו. אחד התלמידים שלי, המאברכים בכולל, סיפר לי שחבר שלו, לאח שלו יש חבר, גר במושב, שבוע שעבר ביום שלישי, בא הביתה, יש לו ילד בן חצי שנה, הוציא אותו מהגן, רוצה לתת לילד לשחק, הוריד חביל את הארגז של המשחקים מעל הארון, והתחיל להוציא משחקים. בתוך המשחקים היה עוד משחק, ישב בפנים נחש צפע, נתן לו אחד, מזל שלא הקיש את הילד. רבותיי, בתקופה הזאת הנחשים הכי מסוכנים, הוא שכב כל החורף, והרס שלו הכי מרוכז. 45 דקות הבן אדם איננו. 45 דקות הבן אדם מת. הוא מיד צילם את הנחש, צלצל, לחבר שלו, אמר לו, תשמע, אני כבר לא רואה, הוא מתחיל לראות שחור. צלצל מהר לאמבולנס, תזמין את המשפחה, אני לא רואה כלום. באו, לקחו אותו, הלכו לבקר אותו, אמרו שעד השבת, הוא היה כולו מנופח, והוא בקושי רואה בעיניים. יצא מכלל סכנה. תדעו לכם, אומרת הגמרא, רשית חייב שריפה, או נופל בדלקה, או נחש מקישו. הרשית חייב הרג, הרג זה דקירה, או שמתחייב בסייף ראשו למלכות, או שבאים שודדים והורגים אותו. או כמו היום, בר מינן, כל מיני פיגועים. הרשית חייב סקילה, או נופל מן הגג, או חיה דרוסתו. חיה, בעלי חיים, זה נקרא דרוסה. היום, מכוניות זה כמו חיות. הרי שנתחייב חנק, או תובע בנהר, או שמת במיטה בר מינן שנקראת סרונחי. סרונחי זה מה שנקרא המיטה הזאת בר מינן שהיא, שמתו בתלמידי רבי עקיבא. שזה מה שנקרא, ברך לי השם שלה,
הסקירה בר מינן, שזה הגרון של הבן אדם מתנפח עד שנחנק, באמת לאט לאט. זה המיטה הקשה שבכל המיטות. אז לא נחשוב שהשם עזב את הארץ וכאילו אפשר לעשות מה שרוצים. ולא לחשוב שאם חלילה זה לא קורה באותו רגע, זה לא יכול לקרוא בהמשך. השם ממתין לאדם, חכה לו. צריכים לדעת רבותיי שאני לא שומר שבת בגלל העונש, ממש לא. אני שומר שבת בגלל האהבה לשבת, בגלל השמחה מהשבת. ואמרתי לכם מה פעם אמר הרב אורי זוהר, הוא אמר, היום שאני מרגיש מה זה השבת, אם יבואו ויתנו לי את כל המיליונים שבעולם ויגידו לי, תשמע, רק שבת אחת אל תשמעו. אומר, אני אפילו לא, אני לא אזיז את העין, אסתכל עליהם. וזה מת לאמיתה. שבאמת יודע מה הרכס של השבת. שבאמת יודע מה גדולת השבת. מה האור של השבת. מה השלווה של השבת. מה השכר הגדול של השבת בעולם הבא. בעולם הזה כבר מעין עולם הבא. תראו לעצמכם בעולם הבא מה שכרה. מתן שכרה של שבת זה למעלה, למעלה, למעלה. כל גדולת המשכן וכל גדולת כיפור אין למעלה מן השבת. אני צריך לדעת, פרשת שבת נאמרה בהקהל, תקהיל קהילות ברבים ותסביר להם מה זה שבת. מכאן למדו שבשבת צריך להקהיל קהילות ברבים וללמד את עם ישראל הלכות והגדה ודברים המושכים את הלב, לחזק אותם לעבודת השם. כי עיקר השבת ניתנה כדי לעסוק בתורה. תראו, תמיד אני אומר, עכשיו מתקרב חג פסח. תראו כמה יהודים, אפילו רחוקים מתורה, תראו כמה נזהרים בפסח. נזהרים, מנקים את הבית, מנקים, מה לא מנקים, הופכים את העולם. אפילו דברים שבהלכה הם חומרה של חומרה של חומרה עושים. אני מנסה להגיד להם משהו, מה אתה מדבר ככה, סבתא שלי עשתה? פילי פלאות. איזה שמירה. אני רוצה לומר לכם, לא שאני בא להחליש מישהו, מלא דברים בפסח שהם חומרות. יש כאלה דברים שדרבנן, לא שאני ממעט באיסור דרבנן, כן? אבל זה איסור, אבל שם דרבנן. חמץ בפסח, במשהו, זה מדרבנן ולא מדאורייתא. כן? מדאורייתא הוא בטל בשישים כמו כל האיסורים, יש, עשו אותו במשהו. אנשים נזהרים מהחמץ, ואיזה הכנות. ואומר לכם, שזה מלא, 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 רוב הדברים זה חומרות. והוא בא פעם אחת בשנה לשבעה ימים ותו לא. שבת מגיעה כל שבוע, כל שבוע מגיעה שבת. יש לך 54 שבתות בשנה. תחשבו על זה. לא שבע ימים, 54. ושם רבותיי כל אב מלאכה והתולדה, זה החיוב בפסח במקסימום, אם אדם אכל חס ושלום בר מינן חמץ, אף לקח פיתה מאבול עפיה ולעס, רבותיי, הוא במקסימום מגיע לחיוב קראת, שזה מיטה בידי שמיים, לא מיטה בידי בית דין. אין בית דין יכולים להרוג אותו. רבותיי, בשבת, הרבה יותר חמורה מאיסור חמץ בפסח, כי לשבת יש, ככה. מי שחילל שבת במזיד, עם עדים והתראה, לוקחים אותו לבית דין, סוקלים אותו. מי שעשה חילל שבת במזיד, בלי עדים והתראה, חייב קראת. מי שחילל שבת בשוגג, חייב חטאת, להביא קורבן לבית המקדש. אז תבינו, השוגג של השבת זה כמו המזיד של הפסח. צריך להבין, המזיד של השבת, בלי עדים והתראה, זה כמו המזיד של הפסח. צריך להבין, רבותיי, שזה פשוט נורא והיום. ואנשים לוקחים את השבת הרבה לצערנו, כמו איזה, בסדר, אצלנו נהגו, כאילו זה, כאילו חושבים שזה מנהגים, שבת אפשר לשחק, אנחנו נהגנו, כאילו נוהג באוטו, אומר, אנחנו נהגנו, אתה ניסוע בשבת, אתה יודע כמה הצעתות אתה עושה, כל וינקר, אתה יודע כמה הבערות אתה עובר, יש מושג, רבותיי, כמה אדם יכול לעבור איסורים נוראים בשבת, לבד כל המלאכות שיש בשבת, אנשים חושבים שכאלה שלשמור שבת זה לא מדליקים אור, לא מבשלי, אתה תלמד לחוד שבת, תראה נאבד לך הראש. תראה כמה. הררים התלויים בשערה. כל השלמתת מלאכות, הם ותולדותיהם. כמה אדם צריך להיות זהיר, במלאכת בורר, כמה אנשים נכשלים בשבת. לא יודעים מה מותר, מה אסור, אוסרים את המותר, מתרים את האסור. אסור, מותר. מותר, אסור. מה שהוא אומר, הכל אפור.
ממש לא. יש לו עכשיו בתוך צלחת בוטנים ושקדים ופיסטוקים, ואני יודע מה, עוד איזה משהו בפנים, קבוקים, והוא עושה ככה, מזיז ומגיע לאחרון ואוכל אותו. זה בורר? מה פתאום? מותר לך תחילה, בעיה. זה לא בורר. מה אתה עשו? מה עשו? מותר. הפוך, אני הפוך. זאת אומרת, אני רואה אנשים פעמים, תסתכל, אתה סכן, לא למד בחיים שלו, בלת המוח. צד שני הוא אוכל, יש איזה משהו שהוא לא רוצה לאכול. זה לא פסולת, זה אוכל. יש צימוקים באורז, הוא מוציא אותם החוצה. הפרדת שני מיני אוכלים, בגלל שאתה לא רוצה, בשבילך זה חשוב. פסולת, עברת לסוד הוריתה. מה? אם לא תלמד, איך תדע? אני אומר לכם, תשקוש, זה פיצ'פקה, זה אפילו לא התחלה. תלמד את ההלכות, אוכל יד לאלתר, מתי מותר, מתי אסור. תראו כמה אנחנו לומדים בכולל, את הטור, בבית יוסף, ועם כל המאחרונים. אתה משתגע! אין התחלה ואין סוף. האדם ניגש לשבת ככה, בלי ללמוד, בלי לדעת, מה מותר, מה אסור. בן אדם נשפח לו בשבת. קחו את המקרה הכי פשוט, בן אדם נשפח לו בשבת. אנשים יושבים בשבת, חולצה לבנה, חולצה יפה, שילם עליה כסף, אדם חס על ממונו. אכל את החיים, איזה טעים, אבל החולצה אמרה גם, אני רוצה לאכול. יאללה פה כתם אדום. הוא ישר רץ לברז, ועושה ככה. איך ששמת על זה מים, אמרת על איסור דאורייתא. איסור של מלבן. אתם מבינים, בשנייה אחת, לוקח מגבון, עושה ככה, עובר על איסור דאורייתא. מה? אפשר לשחק ולשחק ולשחק ולחשוב שאני שומר שבת ובסוף אתה לא שמרת כלום. יש מלא הלכות, מלא. אני אומר לכם דברים, כלום, שאני אומר עכשיו, ממש כלום. אבל על כל צעד ושעל אדם יכול להיכשל. אז אם לא תלמד איך תדע, אם לא תלמד איך תדע, ויבוא לשמיים עם האדם ויגידו, ראש היום לא ידעתי שזה אסור. אתה יודע מה יגידו לך? כך כתוב בתנא באבות. וזהיר בתלמוד, ששגיגת תלמוד עולה זדון. אתה יודע מה זה? בשביל לך, לא ידעת. טוב. אף אחד לא נולד יודע. למה לא למדת? היה לי מלא דברים לקרוא בשבת. העיתון ידיעות, ומעריב, היה שם ספורט, ולא נשאר לי זמן. חדי בזיון וקצב. איך אתה בכלל נוגע בעיתון הזה ביום חול זה קושייה? בשבת? פשוט נורא והיום. אני אומר לכם, רבותיי, אנחנו צריכים לעצור את החיים שלנו, את השטף הזה. להתחיל להבין, הלו, חיים עוברים, חיים טסים. בשנייה אחת אתה רואה שכל החיים פה עוברים לך מול העיניים. פתאום אתה נהיה מבוגר. איך אני פוגש אנשים, פתאום רואה איך הוא יזדקן והוא יזדקן. מה זה, אני זוכר אותו כמו אריה, כמו כולם יזדקנים. והחיים עברו ככה, 30-40 שנה, ככה, בשנייה. והכל חולף. עם מה ניסה? מה נעבוד את השם? מה נבוא לשמיים? מה? מה נבוא עם חוויות שהיית במסעדת סושי, במסעדה יפנית, במסעדה סינית, במסעדת גרביים? מה תספר? שהיית בערי הימלאיה? מה תספר? שמה עשית? זה העברת את חייך? שכל יום עבדת מצאת החמה ועצאת הנשמה, ולא לך רגע להבין למה אתה חי. רגע להבין מה מטרת חייך. גידלת את ילדיך בלי חינוך, בלי תורה, בלי יראת שמיים. גידלת ילדים, בנים משחיתים, חס ושלום, חללי שבתות, עושה עבירות. אז אתה עשית, הכנסת אדם מחינוך לא טוב. מה? כל האחריות הזאת נזרוק אותה לפח. שמרתם את השבת כי קודש היא לכם, בשבילכם, לטובתכם, להנאתכם. שבת היא מתנה. שבת לא נתלה לאנשים כדי שיסבלו בה. שתשמח בה, תהנה בה. קראת לשבת עונג. מענג את השבת. כל המענג את השבת נותנים לו נחלה ואילים מצרים. צריך לדעת. שבת היא מתנה. שבת היא מתנה, שבת היא גן עדן. תבשיל של שבת ריחון עודף. אין אוכל ביום חול בחיים כמו שבת. אל תנסו כי אין. אין שלווה בעולם כמו שבת. תבדקו את העולם, רבותיי, תראו, השקט של שבת זה שקט אחר משקט של יום חול. זה שקט אחר. איך שבאה שבת לעולם, באה מנוחה, אומר מדרש. באה שבת, באה מנוחה. אני דוד אומר, רואים את זה בעלים. תבוא לבית הכנסת ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. תבוא לבית הכנסת, תסתכל, אנשים באים להתפלל מנחה וערבית. תסתכל, אם אתה רואה אחד נרדם, אף פעם לא תראה. לא תראה. תבוא בערב שבת,
תראה, אנשים יושבים, שיר השירים אשר יש דמו, פתאום אתה רואה שההוא יש לו מוזיקת רגע. זה נוחך מפה, זה נוחך משם. כולם הראשים שלהם נופלים. מה קרה? אתה נרדם בחיים? תגיד, תרביץ לו ביום חול, לא יכול לרדם שעה כזאת. מה החורף? שעה ארבע וחצי, בן אדם נרדם. פתאום נרדם שעה כזאת. איך שהגיע השבת לעולם, שקט. נער סמבטיון, כל השבוע זורק אבנים, שבת נח. שבת נח. סיאנס, לעלות באוב, מה שקוראים במדרש, מה קוראים בכלל, מה כתוב בתורה. לא יהיה בך אוב ידעוני. מה זה? אוב, דורשים באוב בר מינן, מתעסקים עם מתים. אם אדם ינסה לעלות אוף ביום שבת, לא עובד. אנשים יעשו סיאנס ביום שבת, לא עובד. דממה. הקדוש ברוך הוא ברא יום שהוא התכלית של הבריאה. המתנה של העולם זו השבת. הזוהר הקדוש אומר שיטה יומין ינקין מינה. כל ששת ימי המעשה יונקים מיום שבת. מיום ראשון, שבת, היא נותנת כוח, למה? לשלושת ימי השבוע הבאים, שבת שהייתה, ראשון, שני, שלישי. יום רביעי, חמישי, שישי, מקבלים כוח מהשבת הבאה. אם אין שבת אחת בעולם ונעלמת חלילה, כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. שלמות העולם זו השבת. שלמות העולם זו השבת. וכל אחד צריך לדעת שלא עושה טובה למישהו בשמירת השבת שלו. ברגע שאתה שומר שבת לעצמך, עשית, קיבלת את המתנה הגדולה ביותר שנתן הקדוש ברוך הוא מבית גנזיו. ושבת, צריך לדעת, זה מתכון. איך שאתה תעשה אותה, כך היא תראה. איך שאתה תתכונן אליה, כך היא תתכונן אליך. כמה שאתה תשקיע בה, היא תשקיע בך. אין! שבת זה לא, יש אנשים, מה, איך השבת, ואללה, סוחבים. מה אתה סוחב? מה יש לך על הגב? כלב מת? מה אתה סוחב? תגיד לי, מה יש לך? מה אתה סוחב? מחכים רק לצאת שבת, לראות כוכבים. כאלה מוכנים, תן להם קרש בראש לראות כוכבים שיוכל לעשן רק. כוכבים הוא רוצה לראות. מי? מיום ראשון עד יום שישי לקראת שבת נחשפה נפשי. מחכים ליום הזה שכבר יגיע, לשלווה הזאת, לשקט הזה. שבה שבת האדם מקבל נשמה יתרה. מהי הנשמה יתרה? אומר רש"י, כדי שיהיה לו כוח לאכול ולשתות יותר מהרגלו. נסה לאכול ביום ראשון מה שאתה אוכל ביום שבת, נראה אותך. אין דבר כזה בעולם. אין מציאות כזו. זה כוח אחר. זה תענוג אחר. תבשיל של שבת רחון עודף. שנחום חול? לא. נסה לעשות בו יום ראשון את אותו דגים שעשית ביום שישי. אני רוצה לראות את הגבר הזה שיעשה את הניסיון הזה ויגיד לי מה אתה. בחיים לא יהיה אותו דבר. תעשה חמין, אחד אומר לי לא, חמין ביום שוב, בגלל שזו, תעמיד אותו יום שלם מלא, שאין לי בעיה. תגיד אם זה אותו טעם, בחיים לא. שבת, יש לה ריח אחר, יש לה טעם אחר. יש רוגע אחר, יש שלווה אחרת באוויר. אתה עושה קידוש, תבח שמו לעד, מחזיק את הכוס, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. מבינים מה זה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית? אל תקריא, כתוב שם יום השישי ויחולו וו, יוד, חף, למד, וו. לא כתוב וו, יוד, חף, וו, למד, וו. אין ויחולו, ויחלו כתיב. אז למה ויחלו? אתה והוא ביחד קיליתם מעשה בראשית. שאתה מעיד שהשם ברא עולמו בשישה, אתה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. איך אומר הנביא? שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע. אומר הנביא, מה זה שומר שבת מחללו? כל השומר שבת מחללו, מחל לא, מחול לא. אשרי איש יעשה זאת, אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה. שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע. למה כתוב אשרי אנוש ולא אשרי אדם? אומרים חז"ל אנוש, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, ושומר שבת מוחלים לו. שבת זה מקור לסליחה, מכילה וכפרה. שבת זה מלשון תשובה. שאדם הראשון אמר, עשה תשובה, אמר מזמור שיר ליום השבת. תשובה! שבת קודש. שלמות העולם זוהי השבת. אדם צריך להיות מאושר לקראת שבת.
אז אם אתה תתכונן לשבת, אתה תכין משהו, מרן כותב בשולחן ערוך, שאפילו אדם, סימן רשמי, מרן כותב שאפילו אדם שהוא איש גדול, איש חשוב, רב גדול, לא ימנע מלהכין צורכי שבת בעצמו, אפילו שיש לו משרדים רבים. תכין בעצמך לכבוד שבת, הגמרא מביאה מסכת קידושין, פרק שני, פרק האיש מקדש, דף מן. מה הגמרא אומרת שמה? ואת הגמרא, דע לך, שהתנאים והאמוראים היו בעצמם, מכינים לכבוד שבת, רב המלאך שיבוטה, רב יוסף מחריחשה, מה אתם, כאלה גדולים, כאלה אמוראים ענקיים, הולכים ומתעסקים בבהמה, שוטפים את הראש, מדיחים, צולים, מה? כן, אך שמי. להכין צורכי שבת זו זכות ומעלה. איך שאתה מתכונן לשבת, תקבל אותה בחזרה. כמה שאדם מתכונן ליותר, יקבל יותר שמחה ויותר עושר ויותר מילוי ביום השבת. אבל כמה שאדם חס ושלום יעשה את זה, כמי שכבר עושר, נחלמיק ותבול, יעשה דברים כאלה, יתלבש יפה לכבוד שבת. יש כאלה אנשים חושבים שמתלבשים לכבוד האנשים הרואים. אם הוא נמצא בבית והוא לא יכול לצאת, אשתו הלכה ללדת. בסדר? אשתו הלכה ללדת. הוא בבית עם הילדים, הוא לא יכול לצאת. אז מה עכשיו? הוא יושב בבית עם פיג'אמה מהבול הזה. תגיד לי, מה אתה סדאם חוסיין? מה אתה עיראקי יושב לי עם פיג'אמה? לא, מה, אני לא יוצא מהבית. לא לובשים בגדי שבת לכבוד דורים, לכבוד השבת. אני לפני כמה זמן הייתי עם קורונה, אז זאת אומרת, נכנס שבת, לבשתי כל הבגדים, חליפה עם בגדי שבת, עם המקבל, ככה התפללתי, מה זאת אומרת? שבת, מה זה? שבת בשולחן שבת כמו איזה עגל? מה? שבת קודש! גם האישה אותו דבר. יש נשים, אם היא לא יוצאת, היא לא מתלבשת לכבוד שבת, נסתרת עם הבגדים של לכלוכית. למה לא תתלבשי לכבוד שבת? למה? תראה יפה לכבוד שבת. כמו שצריך, קבל את המלכה. לא מתלבשים לכבוד אנשים, אה, אני הולך לבקש שיראו אותי, וואלה, יקלטו איזה חולצה, קבלו חררה. מה, אתה רוצה לעשות חררה לאנשים? מה העניין? אני צריך לתלבש כמו שבת. זה בלילה, זה בבוקר, מה זאת אומרת? כבוד השבת. כמה שאתה תצא לכבוד השבת, היא תצא לקראתך. כמה שאתה תזלזל, חלילה, גם היא תזלזל בך. שזה כתוב, אמרתי לכם כמה פעמים, ושם הוא בונה יסדת את השבת לעשות את השבת. מה זה לעשות את השבת? אתם תשמעו שאנשים משתמשים במילה לעשות שבת. אח שלי, איפה אתה עושה שבת? אני עושה שבת אצל חמותי, חמתו בערבו. ואתה, אני עושה שבת אצל ההורים. ואתה, אני עושה שבת בבית. ואתה, אני עושה שבת באיזה מקום, ביחד עושים שבת, יש שם שבת שמחה, יש חתונה, יופי. שמעתי אחד אומר לך, לא אתה עושה ראשון. איפה אתה עושה שני? מה זה עושה שני? אתה מסתור? מה זה עושה? רק בשבת שמו את הביטוי עושה. למה? למה לשבת קוראים עושה שבת? אתם יודעים מה התשובה? פשוט מאוד. רבותיי, שבת עושים. למה אחד מרגיש שטעם השבת גדול יותר אחד יותר פחות? שבת זה מתכון. תדע לך. אם יש, רבותיי, זה דבר מאכל. שהוא מאוד טעים. אני הכנתי אותו. אני בישלתי את דבר המאכל הזה. בא חבר אכל אצלי, וואו, ליקק את האצבעות, כמעט אכל אותם. מה, תגיד לי, איזה טעי זה? אתה יכול לתת לי מתכון? כך מתכון. רשמתי לו מה לעשות, איזה מצרכים, ורשמתי לו רואות תחנה. רבותיי, אני הלכתי. הלך אותו אדם, לקח את המתכון, עשה, אמר לי, אימא, לא, מה זה? זה יצא גועל נפש. עשית את המצרכים שאמרתי לך? כן. ואתה רואה את הכנה? אלה! מה אתה עושה? צחוק? רבותיי, שבת צריכה הוראות הכנה. איך אתה הכנת את השבת? שבת, שבת לעשות את השבת, אתה עושה אותה. איך שאתה תעשה אותה, ככה הטעם שלה את זה. כמה אתה תתכונן אליה יותר. יש הכנה בדיבור, יש הכנה במעשה, יש הכנה במחשבה, מחשבה, דיבור ומעשה. מה זה הכנה בדיבור? קריאת שניים מקרא ואחד תרגום. יש אנשים לא קוראים שניים מקרא ואחד תרגום. כאילו זה איזה... לא, מה אני קורא שאתם מקרא וחדום? מה אני, אדמור? זה קשור לאדמור. זה הלכה בשולחן ערוך, בדיוק כמו ההלכות האחרות שאתה צריך כאן. מרן מסימן ריש פי ה' שולחן ערוך. ריש פי ה', ראשי האותיות שלו זה רפא. רפא, זה רופף בעיני בני האדם. מה אומרת הגמרא מסכת ברכות? ומרן העתיק את לשון הגמרא, כמו שהעתיק הרמב״ם. מה? חייב אדם... להשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום, ואפילו עטרות ודיבון.
מה זה? מה זה בעטרות ודיבון? זאת אומרת, חייב, קודם כל זה חייב. זה לא סגולה לאריכות ימים, קודם כל זה כן סגולה לאריכות ימים. הגמרא אומרת, וכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, משלימים לו חיימיו ושנותיו. שמעתם? אנשים עושים ביטוח חיים. מה זה ביטוח חיים? לא, אני מבטח שאני חיה עד 120. זה אפילו המבטח, לא יכול להבטיח אם הוא לא ימות מחר. הוא יכול לבטח, אותך את עצמו לא מבטח. מי יכול לתת לך? מי יכול להגיד לך שדיחי? רק הוא נותן חיים. היחידי שרק הוא, אף אחד לא. אף אחד בעולם לא יכול לתת חיים. באים חזל ואומרים לך, חבוב, אתה רוצה לחיות? אתה רוצה לחיות? אתה רוצה לחכמים? תקרא שניים מקרא ואחד תרגום. מה זה שניים מקרא ואחד תרגום? נסביר. אדם קורא, הנה אני אקח את זה, ויקל משה את כל הדת בני ישראל. תרגום אונקלוס, פה בצד כתוב אונקלוס. תדעו לכם שאונקלוס, שאנשים אומרים, מה אני צריך לקרוא אונקלוס? אונקלוס זה, מה שאתם אומרים, תרגום אונקלוס, זה אונקלוס הגר, שהוא התגייר. התרגום הזה ניתן בסיני, ביחד עם התורה, ניתן גם תרגום אונקלוס. שאלו אותי שאלה, הנה מה אתה מסתלבט, מה זה ניתן בסיני? אונקלוס כתב את זה. איפה אונקלוס, איפה מעמד הר סיני? אונקלוס היה בתקופת התנאים, איפה תיקח איזה מעמד הר סיני? איפה זה ואיפה זה? אז איך אתה יכול להגיד לי? זו שאלה שואלת הגמרא במסכת מגילה. והגמרא אומרת, שכחום וחזרום ויסדום. זאת אומרת, נשכח תרגום אונקלוס, הוא ניתן בסיני, ואונקלוס הגר קיבל את זה חזרה מרוח הקודש והחזיר לנו אותו. אבל זה ניתן בסיני. ולכן, אדם צריך לקרוא בערב שבת, לקרוא, והקל משה את כל הדת בני ישראל ואומר עליהם אלא דברי משה ציבה אדוני לעשות אותם. עוד פעם, פעם ראשונה, שניים מקרא אמרו. הקל משה את כל הדת בני ישראל ואומר עליהם אלא דברי משה ציבה אדוני. אחר כך, והכנש משה יד כל עד כניסת בני ישראל ואמר לאון אליהן פתגם ביד אם עלי לאדוני למי עבד יתחון. הנה, עוד פעם, פסוק הבא, וככה, קורא שניים מקרא ואחד תרגום שמסיים. אחד כזה, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור משלימים לו ימיו ושנותם. שמעתם? זה הבטחה של חזל. לא איזה רב אחד שמחלק חצץ בתל אביב. קח את זה, קח את הנייר הזה, צרוף, שתה אותו, מחר יפוצץ לך הבטן. עזוב, זה חזל, זה גמרא. רבותיי, זה גמרא, זה שולחן ערוך, זה כל הראשונים, אין אחד שחולק על זה. נקרא שניים מקרא ואחד תרגום. זה נקרא הכנה של שבת בדיבור. הכנה במעשה, זה הכנה במעשה? תעזור לשתך לשטוף את הבית, תכין איזה דבר, תכין דתה, תכין לשתך את הנרות להדלקה, תחתוך נייר טואלט. אנשים בשבת משתמשים בנייר רגיל, ככה. מותר לקרוא נייר בשבת? צריך לדעת, רבותיי, זה דברים שאנשים שלהם מציצים בבית משקים בשבת. אתה יודע מה זה איסור השקיעה בשבת? זה איסור זורע מדאורייתא. רבותיי, זה דברים שירחם השם, אנשים מדליקים את החוץ, מדליק את הממטרות בשבת. תגיד, אתה רציני? מה עובר לך בראש? שכאלה, אני שומר שבת, הוא שוטף את האוטו שלו בשבת. זה רציני? מה יש בזה? אני שוטף את האוטו. רוצים לראות כמה איסורים יש בשטיפת רכב? א', זה זלזול של השבת. זה זילות הדשבתא, זה אחד הדברים החמורים שיש. ב', לקחת סמרטוט, שמת אותו במים, עברת על איסור של מלבן. שחטת אותו, גם כן איסור מלבן, עוד איסור בפני עצמו. ושוטפת אותו, ועוד פעם נשחר, עוד איסור. כל פעם יש לך איסורי מלבן. כל הזמן עובר על איסורים. מיתי, אין לך מה לעשות, זה מה שעושים ביום שבת. כי קודש היא לכם, זה בשבילך, לטובתך. אחים יקרים, אני צריך לדעת שיש בעולם מתנה. מתנה טובה מבית גנזיו. אני אמור לחכות לה, אני אמור לצפות לה. אני אמור לשבת ולהמתין מתי תבוא שבת קודש. שניים מקרא ואחד תרגום זו מתנה. וכל המשלים פרשיותיו עם הציבור משלימים לו. מה זה אפילו עטרות ודיבון? יש לפעמים פסוקים בתורה שהתרגום והמקרא אותו דבר. התרגום לא שינה כלום. עטרות ודיבון ואל עלי וסבם ונבו ובעון. זה כתוב בפרשה של בני גד ובני ראובן. אתה קורא פה פעמיים ופה בתרגום עוד פעם אותו דבר. לכאורה נגיד, בשביל מה צריך? התרגום והפסוק אותו דבר. לא צריך לקרוא. גם זה תקרא. אפילו עטרות ודיבון. זאת אומרת, רבותיי, שאתה תתכונן לשבת, היא תתכונן גם לקראתך. ואתה פתאום תרגיש משהו אחר לגמרי. אתה תלך בשבת לשיעורי תורה. כשאומרים שעמם לי בשבת. מה זה משנה לך בשבת? לא נעשה לעשות.
שכאלה כל השבת נוחרים. עולים ביום שישי על המיטה ויוצאים יוצא שבת. הלו, מבול. מה זה? איך לבית הכנסת? תפלל, תשמע קצת שירה, ציבור, חברים, שבת שלום, שומעים קצת דברי תורה, תפילה בנעימה, חוזרים הביתה, השולחן ערוך, איזה ריח של ניחוחות של שבת, של האוכל, איזה כיף, קידוש, יין על השולחן, זה כולך משפחה מסביב, בניך בשתילי זזים סביב שולחניך. איפה יש את הדברים האלה בעולם ללא תורה? תספרו לי. צריך שם שיהיו יום הולדת, בשביל לפגוש את כולם, או שמישהו ימות, חס ושלום, או אני לא יודע מה, שיהיה איזה, לא יודע איזה אירוע. הלו, אצלנו יש את זה כל שבוע. החק המשפחתי מתחדש כל שבוע מחדש, כולם ביחד. כל שבוע אנחנו ביחד יושבים ואוכלים. האוכל מקרב, כלומר אומרת, גדולה לגימה שמקרבת לבבות. אוכלים ביחד, שרים ביחד. הטבח שמולד משמינים ביחד. ממנה למנה, ברוך השם, אתה רואה את כולם פותחים את פיהם בקדושה, בתאורה, בשירה ובשירה. מה זה אוכלים? בן פורת יוסף. הרע של המזלגות והטיפופים בצלחות לא פוסק. לא פסיק פומי מגרסה. אוכלים, שותים, שרים, דברי תורה, קצת מחליפים רשמים, קצת עידודים, קצת זמן איכות עם המשפחה. איפה יש דברים כאלה, רבותיי, בעולמות אחרים? אין. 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 קדוש ברוך הוא שתבח שמו יתעלה לעד, הוא מנהל את העולם. הוא מסדר הכל במקום הנכון, בול. איך שאתה לא תסתכל, אתה תראה איך השבוע מדויק, איך הכל מסודר היטב, לא חסר בעולמו כלום. אין פרט חסר בעולם הזה. הוא מנהיג את העולם, לא אתה. הוא נתן לך יום שבת בשביל להגיד לך, אדון, תעצור. מי שישמור שבת, תדע לך, מי שישמור שבת, ששת ימים יעשה מלאכה. כתוב בפסוק, מה זה יעשה? אם אתה תשמור שבת, יעשה מאליו, מעצמו יעשה. אתה תראה ברכה בעמלך. שבת, זה מקור הברכה. לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. אתם יודעים מה זה מקור הברכה? המקור, השפע, המקור של השפע, כמו התקע, שאבנים מכסים את ה... בשקע מכסים את התקע, שם מקבלים את האנרגיה. והפעם מישהו הגיע אצלנו חפץ חיים ואמר לו, רבי ברכני, אמר לו, מה יש לך? אמר לו, פרנוסה, פרנוסה, אמר לו, פרנוסה, אני שומע. אמר לו, חפץ חיים, אתה שומר שבת? לא, רב, אני מאחר, אני מסוגל. תגיד לי, אתה מבקש ממני לברך אותך? מה יעזור שאברך אותך מכאן ועד מחר? אתה מחלל במו ידיך את השבת ואתה מבקש ברכה? לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. רבותיי, תארו לעצמכם, אדם הולך ולוקח, תמיד הבאתי את זה בדוח דוגמה כזאת, אשתו הייתה מכבסת ביד ועד שאמר חסך כסף, אמר אשתי די, לא מכבס יותר ביד, הלך קנה בזמנו את מכונת הכביסה של טלפון, כן, ההגה, גרמני, לא היה מביאים אותה מעזה. היה אז גרמני, אבל הבית מת, המכונה ממשיכה להסתובב. זה לא נגמר. כמו המכונית חיפושית שלהם, של הגרמנים, עם מח שימם. תסתי לך היום. תסיים אותו חדש, בתוך חיפושית שנת 64, עוקפת אותך בעליות ירושלים. מאיפה זה הגיע? זה גרמני, זה. יושב בפנים, אחד עושה, זה נוסע, לא נגמר. אפילו אותו מפחד מהם. עובד, אומר, אמא אלה, מפחד. אתם יודעים מה זה? הלך כאן אשתו טלפון, כן, הגיע מבסוט מהחיים, אשתו רע, קורנת מאושר. מבסוט, הלך כאן אבקת כביסה, כאן מרקח, חיבר מים, פתח את הברז, מדליק, אין קול ואין עונה ואין קשת. ואללה, מה שמה? עד שחסכתי את הכסף, הביאו לי מכונה מקולקלת. הלו! מה קרה, אדוני? אתה יודע, אני אקרא אתכם, אני אלך לכל גותק, אני... וזה, איך הבאתם לי מכונה מקולקלת? ועזבתי את הכסף הזה עם הנשמה, עם הדם שלי, אשתי הדם של הקרועות, ואתם לא מתביישים? אדוני, תירגע. לא ירגע! תירגע, תחנק, מה אתה רוצה לעשות לך?
תרגע, אני אקוב איתך ביחד, מה עשית? מה עשית? עשיתי הכל, מה זה הכל? סגרת את הדלת, הכנסת את הכביסה, סגרתי, הכנסתי, שמת מים, חיברת, חיברתי, פתחת את המים, פתחתי, סיבבת את הכפתור, לחצת על מתג ההדלקה, לחצתי. תסלח לי שאני שואלת, אתה חיברת לחשמל? לא. השפוז דחוף בכפייה, אחי. משוגע לגמרי. אומר החפץ חיים, דע לך, אתה תביא את המכונה הכי טובה בעולם, אין יותר, מילה, אתם יודעים מה זה מילה? זה מכונה ירחם השם. היא עולה איזה 7,000 שקל. מילה, זה מילה השם אליי זה. מילה, צורתנו ימלא. אתה יודע איזה כובד יש לה שוקלת טון. היא המכונה הכי טובה בעולם. אם אין לך חשמל אח שלי, זה טוב בטוב גרוטה. מה שמפעיל אותה זה החשמל. רב מברך אותך, זה כמו אחד שירים את השטקר. הדליק את האור. הוא הדליק את האור או לא? תלוי. אם שם במרכזי זה למעלה, זה ידלק. אם במרכזי זה לא מחובר לחברת חשמל, לתקו אותו, תדליק עד מחר. תרים כל השטקרים, שום דבר לא עובד. אם הרב בירך אותך, אח שלי, ושם לך את היד על הראש, ועשה לך ושמח ידו על ראש הפר, ואני רוצה לא לחפר עליו, אם שימו לך כל הרבנים יחד את הידיים על הראש, לא יעזור לך כלום. אתה יודע למה? אתה מנותק מהתקע המרכזי שקוראים לו שבת. שבת היא מקור הברכה. יברך אותך, אומר לך, חפץ חיים מיליון פעם, לא יעזור לך. אבל אתה מנותק מהברכה. מה יעזור לך ברכה? אני אומר לך, אני מכיר אנשים, רבות, אנשים לא מבינים מה זה ברכת השם היא תעשיר. חושבים שזה תלוי בכמויות. אני מכיר אנשים שמרוויחים, רבותיי, כמויות הזויות של כסף. שנים, כמויות. אני אומר לך, אם הייתי מרוויח כמוהם, הייתי קונה את פוטין. הייתי קונה את הראש שלו, הייתי קונה. אני אומר לכם, מטורף, אז היה. והם גרים עד היום בסחירות, 40 שנה. אין להם בית. רבותיי, אברכים קונים בתים יותר מחילונים, זה נתון, ברור. אתם יודעים? בטח, אנחנו ביום עובדים, בלילה גונבים. אתם נורמלים, תלמדו את המקצוע, תבואו, אנחנו נמדכם איך גונבים מדאורייתא ביתר, ולא באיסור, בכבוד ולא בביזוי, ולחץ ולא בצער. תבואו. דתיים זה גנבים, ואתם לא יודעים. אברך מרוויח 1,500 שקל בחודש, אברך שמקבל בכל 2,000 שקל, חבר שלו אומר לו, איפה מצאת הכל כזה טוב, 2,000 שקל? אנשים שומעים את זה, כמה אתה מרוויח? 2,000 שקל? מה אתה עושה עם זה? אח שלי, הוא עושה עם זה מה שאתה לא תעשה עם 20 ו-30 ו-40 אלף. מי שחי את זה, יכול להבין את מה שאני אומר. אני אספר לכם על עצמי. אני לא אוהב לספר, אבל אני אספר לכם על עצמי. אני הייתי לומד בכולל פה אצל הרב טורצ'י, מגיל 20 הייתי פה. לפני זה בישיבות, הייתי פה אצל הרב טורצ'י, מגיל 20. הגעתי לפה ליהוד, שם נתן לי פה יהוד, נצא לי יהוד בחיים שלי גם, אבל הגעתי פה ליהוד, הייתי לומד. אני הייתי גנן במקצועי, כל כלי העבודה והייתי אומן. היו מחפשים אותי שאני אבוא לעבוד. אני לא עובד. רק ימי שישי, אני עובד, ובחופש, בבין הזמן עם הישיבה. עובד. אין מצב שאני יוצא מהישיבה לעבוד. במלא עבודות מחכות לי, רק תגיע. לא הולך. כלום. כלום כסף. כולל, בית, אשתי לא הייתה עובדת. היו לי גיסים, שאני כשהם התחתנו, אני ישבתי להם על הברכיים. 20 שנה, 25 שנה נעליי. הם קנו דירה כשאני הייתי עוד על הברכיים שלהם. קנו דירה. כשהייתי על הברכיים שלהם עדיין. אני למדתי בכולל וסיימתי לשלם משכנתה על הבית שלי לפני הגיסים שלי. אתה הבנת איך זה עובד? איך זה עובד? אני אגיד לכם איך זה עובד. מאיפה אני חלמתי שיהיה לי פעם דירה? אפילו בחלומות בלילה לא חלמתי שיהיה לי דירה. זאת אני אגור בשכירות. שיסור דורת אני אגור בשכירות. לא היה לי הוואמינה, קישור בכלל. אין לי כסף. אני התחתנתי רבותיי, אני מרוד. אבא שלי, שמשמור אותו, היה אחרי תאונת דרכים קשה. אמא של אשתי, יתומה מאבא. התחתנתי באולם הכי פשוט בבני ברק. אם אתה אוכל שם היום, מחר, אתה לא קם? לא קם בבוקר, לא קם. אולם ירחם השם, ישמור ויציל. ומינימום מנות, כלום. חתנתי, לא היה לי מכונת כביסה, לא היה לי גז, לא היה לי כלום, הייתי עני מרוד. אבל הייתי שמח שאני לומד תורה. לא מעניין אותי שום דבר, התהפך העולם אני לומד, לא מעניין אותי כלום. ולאט לאט קניתי וקניתי וקניתי, ולא חלמתי שלי דירה אי פעם. מה הסיכוי, תגידו לי, סבא של אשתי, מה לא ולי בכלל, שיש לו בנים? אחד הוא קורא לנו ואומר לי, תשמע,
יש לי חנות ברמת גן, ואני רוצה לתת לך אותה. חנות, לתת לי. טוב. מכרנו את החנות, וקניתי את הבית שלי שאני גר בו היום בפתח תקווה, עם משכנתה קטנה מאוד, וסיימתי אותה לפני הגיסים שלי, והייתי מחזיר משכנתה בחודש 300 שקל. 300 שקל בחודש. הייתי מרים עיניים ואומר, ריבונו של העולם, זה רק אתה. אין היגיון, אין כלום. אני אגיד לכם מה, אם הייתי עובד כל השבוע, שהוא אומר לי, בוא נה, אתה משתדר יפה. אתה משתדר יפה, אני רואה. תמשיך לעבוד. נראה מתי לך בית. אתה סומך עליי? כך. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, אני עוד לא ראיתי אחד שמפסיד. רבותיי, אני אומר לכם, אברכים קונים דירות פי 100 מחילונים. חילונים מרוויחים הרבה, אבל מבזבזים הרבה מאוד. חרדים מרוויחים קצת, אבל מתוך מה שהם מרוויחים, הם עוד חוסכים. זה הזוי. אני אומר לכם, אני יושב, בוורטים. מי שיודע מה זה וורט, שמתחתנים זוג, אז אני יושב עם ההורים, שישבתי עם הורים חילונים. היו כאלה שאומרים לי, טוב, אני אביא להם מיקרוגל. שריך. וואלה, זה אבא, סבבה, אבא. אתם יכולים לראות אנשים חרדים שנותנים לילדים שלהם כל אחד במינימום 30, 40, 50, 100 אלף שקל, 150, זה לא, יש להם ילד ואיגואנה ועציץ. מחזיק בבית 14, 15 ילד, ורבותיי, הוא עוזר לכולם. יש לי גיס, יש לו 15 ילדים, מתוכם 12 נשואים, לכולם הוא נתן, עזר להם בדירות. מה הוא עושה? לומד בכולל כל היום, ואשתו עובדת בבית עם תינוקים. אתם חושבים שהם לא חיים? חיים יותר טוב מכולם. אוכלים, שותים, שמחים, מושרים, כל הזמן חייכים, כל הזמן עם אמונה, כל... מה? תגידו לי אתם. אנשים מציעים, רצים, מציעים, רצים, לאן אתה רץ? שכן עובדים בשבת, חושב שיהיה לו יותר כסף. הצחקת אותי. אתה גם עובד בשבת, במקום לנוח, אתה מסכן. גם כסף, מה שיש לך לא יהיה לך. אתה תאבד אותו, בגלל השבת תטבע את הלבונה. וגם מה שנגזר לך בראש השנה זה מה שיהיה לך, גם אם אתה עושה סלטות באוויר, אתה לא יכול להוסיף יותר. חפץ חיים אומר, משל, מה הדבר הזה? אדם, היה לו בבית, היה להם בבית כנסת מחם גדול. אבל כמה שהוא היה גדול, לא היה מספיק מים לכולם, היו גומרים אותו מהר. אז בא אחד חכם, חכמי חלם, אמר, יש לי עצה, אנחנו נעשה עוד ברז. עוד ברז, בעזרת השם ימיים לכולם. אומר לי, הרחבל, הברז לא יביא עוד מים. מה אדם עושה? הולך בשבת, עושה עוד ברז. אז, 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 אז השפע שלך שמגיע לך לכל השנה ירד עכשיו, ושמה לא יישאר לך. לא תוכל לקבל יותר ממה שנגזר לך. שמו מה אומר בעל חובת הלבבות, שמו, שמו רבנו בחיי. אם יבואו כל הגנבים וירצו לקחת לך, ואם יבואו כל העשירים וירצו לתת לך, לא יהיה לך אגורה יותר ולא אגורה פחות מה שנגזר לך בראש השנה. שמעתם מה שזה? אתה יודע לכם, אם אדם חיים מרגישה כזאת, זה טריפ, טריפ כזה של חרדים. מה אני? אני מפוגש אנשים, מה איתך? מה נשמע? לא, קצת יותר טוב להשתגע. אתה משוגע, מה תשתגע? אתה גם ככה מדרוב. מה אתה מבלבל איתה? מה? אתה באמת כזה מאושר. איך אתה נראה? כמו הפרצוף שלי. איך אתה נראה? הוא חמקומת, עצוב. מה אתה מקשקש? מילים, זורקים מילים. אתה באמת חי את זה? שאתה באמת כזה מאושר? ממש לא. אני מחפש את המאושרים, אני לא מוצא אותם. לא מוצא אותם. אני מוצא אותם בבתי המדרש. אני מוצא אותם ליד הגמרא. אני מוצא אותם ליד החומש בשניים מקרא ואחד תרגום. עכשיו ברכים הולכים, כולל בוקר, כולל אחרי הצהריים, כולל לילה, כולל חצות, כולל שישי, כולל מוצאי שבת. וכל אחד מקבל, זה 200, זה 300. זה מדהים, מדהים. יש ברכה בכסף. יש לו ברכה בכסף, הוא מרוויח מיליונים. ואין לו שקל. אני אמרתי לכם, פעם פגשתי מישהו. אמרתי לו, יא חביבי, תלמד תורה, תבוא לישיבה. מאיפה יהיה לי כסף? בן כמה אתה אח שלי? 26! ואתה עובד? בטח. כמה עובדי? 7 בחודש. נשוי? מה פתאום? יש לך דירה? לא. משכנתה? איפה יש משכנתה? שלם שכירות? לא. מים, חשמל, גז? לא. אוקיי. אני אומר לו, חשבון מהיר, אם אתה בן 26, ומגיל 20 אתה עובד 6 שנים, בטח חסכת איזה 200 אלף. אתה הסתלבט. רגע, אז כמה חסכת? חסכתי, 20 אלף מינוס. כי עליך. אני אומר, אתה רואה את הבחור הישיבה הזה? יש לו 50 שקל בכיס, הוא יותר עשיר ממך. מינוס אין לו, למה מי ייתן לו מינוס בבנק? אפילו הלוואה לא ייתנו לו. 10 שקל, יגידו, לא מקפש לך כסף.
יש לו 50 שקל, הוא מעליך ב-20 אלף ועוד 50 שקל. מי יותר אשר יצפר לי? כמה אדם בולבל. אתה בלבל את השכל. אז מאיפה אין לי כסף? המחשב שלך כסף, יש לך מינוס, אין לך כסף. אתה עובד ואין לך. בזביזים, בלי טעם, בלי ריח. מי שגדל בישיבות, הוא יודע לחיות, הוא יודע לשמור על כסף, הוא יודע להזן את עצמו. חז"ל לימדו אותנו שחישוב פרנסה, חישוב הוצאה חצי פרנסה. חישוב הוצאה חצי פרנסה. זה לא קשור לקמצנות. אדם שזורק את הכסף שלו זה טיפש. קיבלת מתנה מהשם, אתה זורק אותו. אל תהיה קמצן, אבל גם תהיה פזרן, משוגע. אין דעת, אני משתגע באיזה קלות הוא משחרר. עבדת על זה, טיפש! אתם יודעים, פעם היה איזה רב, אדמור אחד גדול. אז הוא, היה לו איזה תלמיד, אחד מהחסידים, שהיה עובד ועובד ועובד, נעשה הרמות כסף. הוא בא לרבי, כל הכיסים שלו פוצצים שטרות, הוא מלא כסף, דורי ככה, החליפה עומדת ככה. אומר לו הרב, איכסה! מה זה? כסף, כסף! ודאי שרה, כולם אתם בכסף? אז הוא מה עשה? התחיל לזרוק את כל הכסף על הרצפה, אומר לו, טיפש, עבדת בשביל זה, מה אתה זורק? אז הוא מסכן, נשאר עם הראש ככה, לא יודע, להרים, מה לעשות? אומר לו, תראה, למיליון מטומטם בשביל כסף, אל תהיה, אבל גם אל תזרוק אותו. צריך לדעת לשמור על המתנה של הקדוש ברוך הוא, משוגע. אנשים רצים, רצים, אתה איפה אתה רץ, אח שלי. דע לך, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הוא זן ופרנס לקרון מקרני רמי ועד בית זקיני. ברכה יהיה לך בפרנסה, זה לא קשור לכמויות. יכול להיות שאתה תרוויח הרבה, אבל חס ושלום אין לך ברכה. תרוויח 50,000 ואין לך ברכה. פה הלך לו מנוע, פה הלך לו זה, פה הלך לו זה. פה אשתו מבזבזת לו כסף. היה פעם מישהו, היה איזה אדם אחד. איבד את הכרטיס ויזה. גנב מצא את זה, כל היום היה מגייץ לו. עד שהגנב הזה כבר הרגיש לא נעים. התקשר אליו, אמר לו, אחי, שמע, אני רוצה לחזור בתשובה, צריך להחזיר את זה. אמר לו, לא, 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 תמשיך, אחי, אתה מבזבז הרבה פחות מאשתי, שישאר אצלך. תשאיר אצלך, אח שלי. אשתי הרבה יותר, תשאיר, למה? מנה, אתה בחור עדין, תמשיך, אח שלי. אתה מבינים מה שזה אומר? זה בתורה. אין ערך. כשיש שבת, כשיש קודש, כשיש טהרה, כשיש מערכת, כשיש מסגרת, יש ערך לכל דבר. יש ערך למתנות שהשם נותן, ערך לכסף שהשם נותן, לילדים שהשם נותן. הכל עלה בבדלה, ככה, חיים, מה שבא, ידלה, יש כאלה כל שני וחמישי במסעדה. טוב, לא תגיד אוכל במסעדה ב-50, 100 שקל. כמה עלה לך משעדה? היה שב, 800 שקל. תגידי, מה, אתה סנחריב? מה, 800 שקל? הוא הולך 4 כאלה בחודש. תגיד לי, רק זה שלוש... איפה הגעת? 3,200 רק מסעדות? תראה לך כמה הוא מבזבז שטויות אחרות. אנשים הולכים לסופרים, לפעמים, אתה רואה מה הם קונים? אני מתערב אתכם, חצי מזה הוא לא משתמש. קונים, הוא יקור קונים, קונים. מה אתה קונה? תגיד לי, מה אתה קונה? צ'ימי קונה, אתה יודע מה זה? קונה, קונה, מה אתה? בבל תמוע. תהיה רציני. לדעת להשתמש במתנות שהקדוש ברוך הוא נתן, לדעת להשתמש בשבת נכון, לדעת להשתמש בכסף שהוא נתן לך, בכל דבר, זה נקרא הכרת הטוב. להכיר בטוב. לדעת רבותיי, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אתה לא מנהל את העולם. אני אשדר ואני אעבוד, הבטיחו לי 200% בשבת. אח שלי, שיתנו לך 1,000,000% בשבת. שאלו אותך שאלה הכי פשוטה בעולם. אם לא יהיה לך, א', אם לא יהיה לך ברכה בזה, מה שווה 1,000,000 שקל בלי ברכה. 10 שקל אין ברכה, ברכת השם היא תעשיר. אין מצור לשם להושיע ברב או במעט. זה א'. שאלה שנייה ישאל אותך, תגיד לי, אם חלילה יום אחד, בגלל שאתה חיללת שבת, השם ייקח לך את הכליות חס ושלום, ויעשה אותך חולה דיאליזה, כמה היית מוכן לשלם לו להיות חולה? אני שואל, כמה? כמה? לא חלילה, הוא לא יהרוג אותך, והתורה כתוב מות יומת, רחם עליך, עשה לך מערוף. כמה היית מוכן לשלם שזה לא יקרה? למה אתה... מה זה כסף? אני חושב שכסף זה כל החיים? אתה יודע שאדם צעיר מה אומר? לעזאזל הבריאות, עיקר הכסף, אחי. שהוא נהיה מבוגר, לעזאזל הכסף, עיקר הבריאות. מה בול, אדרב, מה בול. שהוא צעיר, מבזבז כל הבריאות שלו על הכסף, שהוא זקן, מבזבז כל הכסף על הבריאות חזרה. טוב, מה אתה עושה? יש לך שכל. יש מישהו שמנהל את העולם, רבותיי, הוא מסדר את הכל. משנה עיתים, מחליף לזמנים, אתם יודעים. לראות כמה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הרי זה מטורף. אני ראיתי איזה סיפור מבהיל. איזה אדם אחד, היה נהג מונית. מישהו עוצר אותו, יהודי זקן, מבוגר, אשכנזי. הלו, קח אותי עכשיו מהר ללווינסקי. תלווין.
הוא שם לב איך שהזקן הזה מרים את היד, הוא קולט יש לו פה מספר מהשואה. הוא קלט את המספר, הוא נוסע 100 מטר, 200 מטר, עוצר את האוטו בצד. אמר לו, סלם, אתה היית בשואה? אמר, כן, מה זה קשור עכשיו? מה אתה נהיית לי עכשיו? בדואר לאומי? שעשה. אמר, לא, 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 זה מאוד חשוב לי. אתה היית בשואה, אתה חייב לספר לי על השואה. רגע, אתה מדרוב, מה יוסף המספר? שעה, קח אותי, מה אתה מבין לי את המוח? אני מהר, חכים לי. תקשיב טוב, אני לא נוסע. ספר לי מהשואה. ראה, זה מהבול, אמר, טוב. סיפר לו, אמר לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני לא הייתי צריך להיות פה בכלל. אני באתי לפה לחפש את אח שלי. קוראים לו זלמן. אני מחפש אותו שנים. הפכתי את העולם, אני לא יודע, חי מת. באתי לפה, חיפשתי אותו כבר שנים, אני לא מוצא אותו. כנראה שעוד מעט אני אחזור חזרה לנחר. נעצור פה, הוא אומר, עכשיו אני אספר לכם על עצמי. אני גדלתי בקיבוץ. אני עובד בקיבוץ, והעבודה שלי הייתה לקחת תפוחי אדמה, לקלף אותם, שם גיגית כזאת גדולה, אתה זורק בפנים, למטה יש מלא תפוחי אדמה, וזה קוצץ את תפוחי האדמה. הוא אומר, יום אחד, זרקתי בפנים מלא תפוחי אדמה, והם לאט לאט תמידים, יורדים, יורדים, הוא אומר, התחלק בתוך המכונה הזאת. עכשיו הוא אומר, על התפוחי האדמה, והוא רואה ש... תוכנים אותו, צועק, הצילו, אין מי לדבר. אף אחד לא שומע. הוא אומר, אני לא למדתי לא תורה, לא משנה, לא הלכה, לא אגדה, לא יודע מה זה ברכה, לא יודע מה זה שבת, מה זה כיפור, אין שום קשר לדעת. כמו שגידלו בקיבוצים. אומר, פתאום הרגשתי ש... לא יודע איפה זה יצא לי. השם, תציל אותי! נתתי צעקה. פתאום אני מרגיש מישהו, איזה יד, כמו של גוליית, פום, תופס אותי, וואלה, מוציא אותי החוצה. מסתכל מי זה, יש לנו אחד בקיבוץ, תימהוני, איש מהשואה, שהוא אף פעם לא היה מדבר עם אף אחד. אין, הוא סגור בתוך עצמו, לא מדבר עם אף אחד. ואיך שהוא הרים אותי, הסתכלתי על המספר שיש על היד שלו. ראיתי את המספר 6694. טוב? אומר שהסתכלתי על היד של האיש הזה שירים באוטו, אני רואה 6695. כנראה שיש קשר ביניהם, כנראה שזה, אולי זה אחיו, לך תדע, אבל אני לא יודע מי זה, אם הזלמן הזה חי עדיין, מת עדיין, זה שהיה בקיבוץ. בוא נראה. הוא אומר, פתאום, נתתי גז, הסתובבתי, נסעתי לכיוון אחר. הוא מרגיש הזקן שחוטפים אותו. לא אתה נוסע! הוא לא עונה לו, רק נוסע, לכיוון הקיבוץ. הוא לא עונה לו, הוא לא מדבר איתו, הוא רק נוסע כמו תורה. הוא אומר, זה משוגע זה. נוסע, מגיע עד לקיבוץ, נותן חריקה. הוא אומר, זה טוב, טוב, זה, מה הביאו ציפור, מה אני אעשה בקיבוץ? מה הוא רוצה, לקח אותי להיות קיבוץ? אני אגיד, עכשיו. הוא דופק בדלת, אף אחד לא עונה לו, אני ארים עליה, דופק בדלת. זלמן, הוא קופץ וחבק אותו, זלמן! הוא לא מדבר, הוא אף פעם לא דיבר. באמצע שהוא מחבק את זלמן, פתאום הוא רץ מהאוטו. קולט שזה אח שלו. שניהם מתחבקים וזלמן מתחיל לדבר, בפעם הראשונה בחיים. מתחבקים ובוכים. אומר לו, תשמע, מה הסיכוי שאני אמצא אותך? באתי לנסוע כבר חזרה. תראו איזה סיבוב. תראו איך השם מסובב, הוא צועק לקדוש ברוך הוא תציל אותי, הוא רואה את היד שלו, הוא רואה את המספר, הוא קולט כי הוא זוכר את המספר, מה הסיכוי שזכור מספר בראש? תגיד לי, מה זה? מה יש לך לזכור מספרים של שואה? מה אתה רוצה לגעת את זה, לצלצל למישהו? מה אתה עושה עם זה? תורף. תראו איך יש לך מסובב את עולמו. פוקס, אחי, מה? פוקס, צירוף מקרים, מה? לא קורה דברים. כן, גם המוח שלך, הג'לי שלך במוח זה פוקס. ואתה כולך חתיכת פוקס. הידיים שלך זזות זה פוקס. הלך, אתה הולך זה פוקס, אתה נושם פוקס. בקיצור אח שלי, אתה צריך לקרוא לך מיסטר פוקס. פק לאנשים במוח, יש כאן בעל הבית, יש כאן מישהו שמשדר את העולם. הלו, אם השם רוצה לתת לך כסף, הוא יעשה רונדלים ויקח אותך בדיוק לנקודה שזה מגיע לך. אם לא יגיע לך, תעשה סלטות וזה לא יגיע. אני אספר לכם בסיפור האחרון. היה האבן עזרא, אבי אברהם אבן עזרא, זה לא אבן, אבן, הבן של עזרא. אבי אברהם אבן עזרא עליו שלום היה בתקופה של הרמב״ם, היה גדול בנורא, קדוש ונורא בתורה ויראת שמיים. אז רבי אברהם אבן עזרא היה, הוא אמר שהוא נולד בלי מזל. הוא ככה אמר על עצמו, אם אני אמכור נרות, לעולם לא תשקע השמש.
אם אני אמכור תכריכים, אנשים לא ימותו. כך הוא אמר על עצמו, מה שאני לא אעשה, לא יקרה. והוא סיפר על עצמו, תקשיבו טוב, אומר, יום אחד, היה גם תקיף גדול, יום אחד הוא הלך לבקש איזה עזרה מאיזה רב אחד, קראו לו הרב מן, הרב מן. אז דופק הבית אמר, תשמע, אין לי מה לעשות שבת, אתה יכול לעזור לי? אז הוא הוציא איזה אגורה של נחושת, כי אי אפשר לקנות עם זה אפילו מסטיק, והביא לו. אבל זה מה שאתה נותן, אבל זה מה יש לך. הוא כתב על הדלת שלו ככה, אתה, אני מברך אותך, כמו שהשם בירך את שרה. שרה, קראו לה שרה, הוסיפו לה, היי, נהייתה שרה. אני מוסיף לך, היי, ויקרא שמך המן. ככה הוא כתב לו על הדלת. טוב. אבל יום אחד הוא ירד לו מדרגות. השכן אמר, שמעתי שאין לו מזל. בוא נראה עד כמה אין לו מזל. תקשיבו טוב. הוא לקח, לצורך העניין, נגיד, שתי שטרות של 100 דולר, 200 דולר, שם על המדרגות. אמר, הרב ירד למטה, ונראה אם הוא ימצא את זה. נראה אם יש לו מזל או אין לו מזל. שהוא חכה למטה לראות אם הרבן עזר יורד למטה והוא שמח. רואה, עובד רגיל. מה שלומך הרב? ברוך השם. איך הפרנסה? שמעזור. מה, יש לך מה? אולי זה יכול להיות. לא ראית כלום במדרגות? בוא נגיד לך את האמת. בדיוק עכשיו שירדתי במדרגות שאלתי את עצמי. כמה צריך להודות על שם שאני רואה? בוא ננסה לראות איך עיוור יורד. סגרתי את העיניים וירדתי. אתם מבינים על מה אני מדבר? אך שאם זה צריך להגיע אליך, תעשה סלדות, זה לא יגיע אליך. 800 איש יכולים לעבור ברחוב, יש לאדם שטר של 400 שקל, שתי שטרות של 200 שקל, לא רואים. פתאום אחד, יאה, איזה חיוך הוא מביא, השטר חייך אליו, אני פה. היי, קח אותי. למה הוא לא ראה? כי זה לא שלו. למה שלי לא לקח? זה לא שלו. תבינו רבותיי, תעשו סלדות באוויר, סלדות באוויר, תנסה לרצות את מה שאתה רוצה, מה שהשם לא רוצה, לא תקבל. מה שהשם רוצה, זה יגיע לך עד האוזן, עד האף, כמו שהאמן היה יורד ליד הדלת. שבת זה מקור הברכה, שמור עליה, היא תשמור עליך. שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. תדע לך, אם אתה תשמור על השבת והיא לא תזעק לקדוש ברוך הוא, ככה אומר אחד מגדולי האדמו"רים, היא לא תזעק עליך על השם שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. אבל חלילה אם לא, זה ההפך. כל אחד מאיתנו ידע, שבת זה מתנה. נשמור עליה, כי ישמרה שבת, אין ישמרנו. אתה תשמור על השבת, אני אשמור עליך. ואותי נדע לעצמנו, אם עם ישראל ישמרו שבת, אף אחד בעולם לא יכול עלינו. אף אחד בעולם לא יכול עלינו. כולם כקליפת השום. אנחנו צריכים להתחזק, ולדעת שהמצב היום מפחיד. אני לא אוהב לנבות שחורות, ואני לא נביא ולא בן נביא. אבל המצב לא נראה. לא נראה טוב. סוריה, כל היום עם השטויות שלהם. ופה חיזבאללה, מזבאללה וחמאס, ועד תשאל, מלא הארץ חמאס מפניהם. ושם אפשר לדעת מה יהיה. מאיפה, מה יהיה, מלחמת עולם. זה בית משוגעים, זה מטורף מה שנעשה הרי זה. זה לא דברים פשוטים. אם זה יהיה, זה ערכם השם. אז מה, אנחנו הולכים לשבת בשחיבוק ידיים? צריך להתחזק בשבירת השבת. זה השומר שלנו. נשמור את השבת, השבת ישמור עלינו, השם ישמור אותנו. אז כאלה גאולה שלמה, מרבי אמן ואמן ואמן, חזקו ואמצו.